זה עבודה שיש לה כאילו התחלה ויש לה סוף, והיא כולה נשארת בזיכרון, והראיות שלה היא מצב שמאוד מאוד מעסיק אותי. זאת אומרת, אני חושב שאני בסופו של דבר מחפש את האזור של נגיד התפר בין דבר שמתקיים ולא מתקיים, ואיזשהו, אולי במקרה הזה של העבודה הזאת, היה איזושהי נקודה מאוד מאוד מדויקת שבה הזמן נעצר. מה שעכשיו אמרת במיוחד, משונה נורא, אמרת על עצירת הזמן, הרגע שהזמן נעצר, ובכל זאת אחר כך ממשיך באיזשהו אופן הלאה, כי זה נעצר בפתיחה, אבל כן הייתה התרחשות אחרי מה שאתה קראת לו, אני עצירת הזמן, היו סממיות שהלכו, והיו אנשים שבאו, והיה עכשיו מה שהיה. הדברים מצד אחד נעצרו. מקומות הכי גבוהים, כאילו מהמקום של המנורות. כשיש שולחן, אני מבין שהשולחן משאיר את הקונטור, אבל המפה או מה שהיה על השולחן. הכל על הרצפה. זאת אומרת, גם מה שנמצא על השולחן, נמצא אחרי זה, כן? נמצא גם על הרצפה. אתה יכול להגיד לנו מה זה שם בפינה? מה היה שם? מה זה? מה זה יכול להיות? מה זה? כיסא או? הדברים הרוב מהבית. שלך? כן, קצת ריבים עם האישה, כן? והילדים, גם הילדים. וחלק זה רעיתים שאני חי איתם, אבל חלק שקופשפשים ומה שניתן להשיג, ואילתורים. ככה שזה מצב מאוד רגיל, לא מיוחד, אבל סך הכל יש פה דברים ש... אבל המקום כמקום שבו בעצם הפכת אותו לדירה או לבית. זה ברור שאם אני עובד פה, חושב על המקום הזה שנתיים, וחודשיים אוסף דברים בשביל המקום, ועשרה ימים מבלה פה, אז זה כבר קצת תחושת בית. אז בקיץ חפרתי חודש בשומפיין. כן? כן, הייתי שם חודש וחצי. עכשיו בחפירות? ממש בחפירות. שנתיים בשבילה, שנה שנייה. ומה זה נורא פה, זה כל כך מזכיר לי את השטח שהייתי שם. ממש. ולראות את הסיפור על הרצפה ולמצוא ספנר מתוך מה שנשאר. מצאת לשרור מילים מהשקט הזה. אני חשבתי על פומפי גם, זה מדהים אותי. זאת הראשונה שהייתה לי. למה? בגלל מה שראיתי שם. זה אדמה וממש תביעות של חיים שנעלמו. וזה מה שאני רואה פה. ככה אני צריך לנסוע לפומפיי. כן, תבוא בקיץ. תבוא בקיץ שאני אהיה שם. כן. אני אעשה לך סיור. באמת? יופי, זה סיפור מדהים. האמת היא שאני אוהב לטאטא. כן? כן, יש בזה... מבחינתך זו אותה חוויה? זו אותה תחושה? לא הייתי אומר. אז מה? בכל זאת. כאן הצטבר משהו. הפעולה הזו מאוד מאוד משונה, אני מוכרח לומר.
בשבילי. זאת אומרת, מצד אחד הייתי צריך מאוד להיות עצוב או מן קושי לפרק את העבודה, אני חושב באיזה מקום ישנו, אבל מצד שני יש איזה שמחה, זה פשוט יפהפה. זה חושני גם בפעולה. כן, הגילוי וכל זה כמו לצייר אחורנית. אני לא יודע איך לקרוא לזה, יש לזה איזה הנאה של, של עבודה בחומר, זה פשוט יפה ו... לא יודע, כמעט כמו לעשות את זה. זה חלק מעניין של להיות אמן, לא? להשאיר משהו, ליצור משהו, להשאיר משהו, להשאיר, לשרוד, להשאיר את העקבות שלך בעצם. בהחלט, אני לא מזלזל בזה, וזה לא אצלי עקרוני שעבודות מתקלות, אפשר כבר לבנות פילוסופיה מאוד מרשימה אולי. אני תורח הרבה וקשה בעבודות, דווקא עם החומרים, החומר כל כך פרג'ילי והמצבים, שדברים יישארו. זה מאוד מעסיק אותי ואני לא מזלזל בזה. העבודה הזו לא נשארת. אני מרגיש מבחינתי איזשהו כוח לדעת לחרב דבר שאתה בעצמך בנית. למה זה כוח? אני מרגיש ככה. זה קשה. נדרש פה איזה כוח. אבל אני חושב שאני יכול, מניסיון גם של עבודות קודמות, אני פה חש את זה בצורה באמת מאוד מאוד מוזרה, של אם אתה בונה משהו, שאין כל הזמן את הנכונות שלך להרוס מה שבנית, או לפחות חלקים, כדי אולי לעשות יותר טוב, בעצם לא בנית.